בסרטון של היום אני תרמתי ליוטיוברים וביקשתי מהם להחזיר לי את הכסף. תרמתי לזיגי, סייקניק ועוד הרבה יוטיוברים יותר מ-1,000 שקל, אז תראו את הסרטון הזה מההתחלה ועד הסוף ותהנו חברים. אוקיי, בואו נלך ליוטיוב ונכתוב בחיפוש פשוט לייב. נלך למסננים ונלחץ על שידור חי. אנחנו רוצים לתת לי עם קצת צופים, אז בואו נגלגל קצת למטה. האיכות שלו די מזעזעת, אבל יש לו מצלמה ויש לו 3 צופים. בואו נתרום לו ונראה איך הוא יגיב. אוקיי, נתרום לו שם של סאב ולייק עם שיעור תכתיב. נתרום לו פשוט דולר. אם אתה עושה קיל אחד, אני תורם לך 2 דולר. בואו ניתן לו לעשות את זה. אוקיי, התרומה נשלחה, בואו נראה זה מגיע ללייב. הנה, הגיע. סאב ולייק, דולר. ווין, מי תרם לי דולר? הוא לא מאמין שמישהו תרם לו דולר, חבר'ה. אם זה קיל אחד, אני תורם לך 2 דולר. קיל אחד סבור. איזה כיף, הוא הסכים לאתגר, מצוין. יאללה אח שלי, קיל אחד, אמור להיות ממש ממש קל. תעשה את זה מהר, בבקשה. רק שהלייב לא יקרוס פתאום. מה זה? מה הולך פה? אני לא רואה כלום. הוא הרג מישהו, אני מניח, אבל הלייב שלו כל כך תקוע, שאני לא רואה כלום. אני אומר לתרום לו 20 דולר ונכתוב לו 2 דולר כמו שהסכמנו. אחי, לא נעים לי חבר'ה. וואי חבר'ה, הוא חושב שאני באמת תרמתי לו 20 דולר, אבל אני עומד לבקש עכשיו את הכסף חזרה, בוא נראה איך הוא יגיב. אני תורם לו דולר ואני אומר לו, אחי, התכוונתי לתרום 2 דולר, אתה יכול להחזיר? בוא נראה איך הוא יגיב, והאם הוא יחזיר את הכסף, זה אומר לו ממש מעניין. הנה, מישהו כותב, נראה לי הוסיף עוד 0 בטעות. היי, הוא תרם עוד דולר. אחי, התכוונתי לתרום 2, אתה יכול להחזיר? הנה. כן, כן, אני אחזיר לך, איפה אתה? באמת? כן, כן, אני אעשה לו ריפאונד. הוא עושה לי ריפאונד, איזה אח, אחי. הוא אני עומד לתרום לו 30 דולר ולכתוב לו אח שלי כל הכבוד קוד FR. חבר'ה, אני כבר מתחיל פה ביותר מ-100 שקל בתרומה הראשונה שלנו, אז תירשמו לערוץ אם עדיין לא נרשמתם. בואו נעשה את זה. וואו, כבר 100 שקל, אחי! הוא תרם 30! רק עוד עבר! אח שלי יקר, כמה נשתם? אח שלי יקר! גנב אני בחיים לא יהיה, אוקיי? מי שגונב אחי לא אצליח בחיים. שנודר לדרך שאני אוהב אותך אחי, ואם זה לסרטון, שים לי קישור. אז חברים, כמו שאתם רואים עכשיו, עולים ברמה, סייקניק עכשיו בלייב, ויש לו כמעט 1,000 צופים בלייב ארנה. בואו נתרום לו ונבקש ממנו לעשות משהו מאוד מאוד טיפשי. אם הוא יצליח, אני אתרום לו הרבה כסף בטעות. נראה אם הוא יחזיר לי את הכסף, ואם כן, נפנק אותו בעוד יותר כסף. בואו נראה איך הוא יגיב. אוקיי, אני עומד לתרום לסייקניק 5 דולר בשם של שוקו מאסה, ואני עומד לכתוב לו ככה. מה הולך סייקניק? אם אתה הורג 2 אנשים במשחק, אתה מקבל 10 דולר. בהצלחה. אוקיי, התרומה נשלחה, סבבה חברים? הנה, וואו, זה יגיע מהר. דן חבר טוב שלי, אני מקווה שהוא לא יבין שזה אני. רגע, תרומה. מה הולך? סייקניק, אם אתה הורג 2 אנשים במשחק, אתה מקבל 10 דולר בהצלחה. 2 אנשים במשחק מקבל 10 דולר, זה טוב מאוד. כן. זה אפשרי. יאללה, אני חייב להרוג 2. תהיה סטרים סטייפר גברי, פליז. או, מישהו מולו. אומייגאד. פרגן לי. לא, לא. לא, לא, לא. וואט שוט. יש! נייס, אחי, קיל אחד, עוד אחד, דן עוד אחד! אני חושב, חבר'ה, אני כבר אחזה לכם את העתיד, שדן כן יחזיר לי את הכסף, הוא באמת בחור טוב, ואני מאמין שהוא כן יחזיר לי את הכסף. אם כן, אני תורם לו כפול ממה שהתרמתי לו. בואו נעשה את זה. אוי, הנה מישהו, הנה מישהו, הנה מישהו. איפה עשית את הקיל הזה עכשיו? אוו, איזה היט! הוא קרק? דן, בבקשה, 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 אני רוצה לתרום לך, אני רוצה להביא לך את הכסף שלי, אחי. יש! נייס! לטס גו! 10 דולר חבר'ה, קדימה. חבר'ה, אני אשכרה עומד לתרום לו 50 דולר, אם אתם חדשים פה, תירשמו לערוץ עכשיו, תיקח בדיוק שנייה אחת, ותעשו לייק לסרטון הזה. אוקיי, התרומה נשלחה, בואו נלך להגיב חברים, בואו נלך להגיב. השוקו מאסטר אחי, ברח לי נראה לי. לא, לא ברחתי, אני פה. אומייגאד. תראו איך הוא מגיב, תראו את הפרצוף שלו. אני לא מאמין. וואט דה פאק? תראו את השט, תראו את השט. הכל טוב אחי, זה היה בטעות אבל, זה היה בטעות. נתרום לו 2 דולר מהר מהר משוקו מאסטר ונכתוב לו אחי, זה היה בטעות, בוא נראה איך הוא יגיב. אוי, אוי, אחי, עכשיו אני רואה. עלה. תראו, שוקו מאסטר, תראו לו, אחי, זה היה בטעות, אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר, לא, אז שוקו מאסטר, לא אורי, להחזיר לו את הכסף. הוא שואל את הצ'אט אם להחזיר את הכסף, בוא נראה מה הצ'אט אומר. מישהו אומר לא. טוב, לא, לא, לא נעים, אבל אני אחזיר לו. יופי, יופי, חבר'ה, דן, מחזיר לי את הכסף עכשיו, איזה יופי. רואים שהוא לא חוץ, ורואים שהוא די מבואה שה-50 דולר האלה לא יהיו אמיתיים. חבר'ה, דן, החזיר עכשיו את ה-50 דולר, אני באמת רואה לו בתמורה לזה, הרבה יותר כסף, בואו נעשה את זה. חבר'ה, אני תורם לדן 100 דולר מהשם של פיירולף, תבטיחו לי שאם אני תורם לו עכשיו את ה-100 דולר האלה, אתם נרשמים לערוץ כמה שיותר מהר, מטורף לגמרי, זה יותר מ-350, או... יותר מ-300 שקל בתרומה אחת, תירשמו לערוץ עכשיו, ובואו נתרום לו, ומהר. אני מת לראות איך הוא יהיה בשוק, חברים, הוא מת להשתגע. 340 שקל, די! אוקיי, די, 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 לא מאמין. זה הכי גדול שאי פעם תרמתי. לא! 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 וואט דה פאק? אני לא מאמין! לא, אין מצב.
תראו את הצ'אט, תראו את הצ'אט. פרוף, תראה 100 דולר, כאילו רגע, שימו את זה בצד שנייה, זה... וכל מה שהיה עכשיו, זה החלק בסרטון כאילו נראה לי, אני משער. כשאני רואה את הסימני קריאה של השוקו מאסטר, זה ככה פיירולף דבר. רק עכשיו הוא מבין שזה באמת אני, איזה קטע. נכתוב בצ'אט, אחי, זה היה בטעות. סרטון שלך רואי, כולם שימו כל בחרות דפר. איזה... תודה רבה חבר'ה, כל דבר ברנות. אחרי תרומה כזאת, אני יכול לפרסם את דפר כל יום. חבר'ה, זיגי עכשיו בלייב, יש לו 4,400 צופים, הוא בלייב כמעט כבר שעתיים, אנחנו יודעים לתרום לו ולעשות בול אותו דבר שעשינו לסייטניק, אבל בדרך קצת שונה. אוקיי, אז בואו נתרום לזיגי בשם בדוי, יוגב סלע, נתרום לו בבת אחת, בלי שום אתגר לפני זה, 100 דולר בבום! זה באמת תרומה ענקית, אני רוצה שהוא יהיה בשוק, ואני רוצה שהוא באמת יחשוב שזה בטעות, אני אומר לשאול לו בתרומה ככה. בגלל שהיום היה עדכון לפורדת, אני אכתוב לו כמו כל ילד אחר שרוצה לדעת מה חדש בעדכון. חבר'ה, אני אף פעם בשום סרטון שלי לא עשיתי תרומה כזאת גדולה, אז אם חדשים פה תירשמו לערוץ, זה יעזור לי ממש. תבטיחו לי שאם אני תורם את התרומה הזאת, אתם נרשמים לערוץ. תודה רבה, חבר'ה. אומייגאד, 340 שקל, וזאת רק התרומה הראשונה שלנו. וואו. בוא נראה אם זיגי יחזיר את הכסף הזה, אני מאוד מקווה. אוקיי, התרומה אמורה להישאל לחברים יקרים שלי. איזה פחד, אני מה זה לחוץ, חבר'ה. אומייגאד, הנה זה. הנה זה. אני לא מאמין, 100 דולר. אני לא מאמין, תראו את השט, 100 דולר. הנה, תראו את זיגי חו... תראו מה גאה! אני לא מאמין, בוא נראה מישהו יחשוב שזה אני משום מה? תרמו 100 דולר, אחי. נשים את מאיפה, אחי. תרמו 100 דולר, אחי! הוא בשוק! הוא לא מבין מאיפה זה בא לו, זה בדיוק מה שרציתי שיקרה, חברים. יוגב סלע תורם תרומה ענקית ועצומה של 100 דולר! מה לוז, אחי! ענק, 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 ענק. שיהיה לך יום נדיר, מקסים, מוקסם. באמת, תודה רבה לך, כוכב אחד. אני אומר לתרום לו תרומה של 4 דולר, ואני אומר לתרום לזיגי. רציתי לתרום 10 דולר, מה לעשות? בוא נראה איך הוא יגיב, ובוא נראה אם הוא יחזיר את הכסף חזרה. מה שאני חושב שיקרה, שהוא יגיד לי אחרי הלייב לדבר איתו, ואז יחזיר לי את הכסף. בוא נראה אם זה האמתי. אוקיי, 4 דולר אמורים לשלח עליו, בוא נראה איך הוא יגיב. אני צריך כדורים. אומייגאד. יוגב רושם שהוא רצה לתרום רק 10 דולר. מה אתה אומר? אוה, אנשים כותבים בצ'אט פיירוול. תשלח לי הודעה באינסטגרם. אוה, בדיוק מה שרשמתי. סבבה אחי. בוא נראה אם הוא יחזיר את הכסף. אז עבר שבוע מאז התרומה, ובזמן הזה פתחתי משמש בדוי באינסטגרם בשם יוגב סלע, וביקשתי מזיגי להחזיר לי את הכסף. הוא לא ענה לי באינסטגרם, אבל הוא אמר לי באחד הלייבים שלו לכתוב לו את הסיבה להחזיר של התרומה. וחבר'ה, יש מצב שזה לא נראה ככה, אבל אשכרה מקליט את הסרטון הזה במשך חודש שלם. אתם יכולים לראות את ההבדל בשיער שלי מההתחלה, ובשפם שלי, חודש שלם אני מקליט את הסרטון הזה, ולאחר שלא הצלחתי להשיג את ההחזר במשך 5 ימים, החלטתי לוותר על התרומה. אבל מה שכן, אני בטוח שאם הייתי מחכה עוד שבוע, זיגי היה מחזיר את הכסף, כי אני כן מאמין בו, ואני יודע שהוא היה מחזיר לי. אז כמו שאתם עכשיו רואים, אנחנו בלייב של זיגי, יש לו 4,000 צופים, אנחנו עומדים לחשוף את המתיחה המטורפת שעשינו עם סכום ענק של תרומה. בואו נעשה את זה, כמובן שלפני הכל נעשה לו לייק וסאב לערוץ, שאני כבר סאב שלו, ובואו נתחיל. חבר'ה, תרומה ענקית בשם של פיירוף בשווי 50 דולר, בה אני כותב, מה הולך זיגי? אתה מכיר מישהו בשם יוגב סלע? בואו נראה האם הוא יבין שאני תרמתי לו את 100 דולר הקודמים האלה. אני אשכרה תורם פה כל כך הרבה כסף, אני לא יודע איך אני אצא מזה, אז תירשמו לערוץ דחוף. אוקיי, התרומה נשלחה, בואו נחכה לה. הנה. אומייגאד. פיירוולף תורם תרומה של גדולה של 50 דולר. בא הולך זיגי, אתה מכיר מישהו בשם יוגב סלע? כן, כפרה עליך, תודה רבה לך על התרומה של ה-50 דולר. אני יודע ומכיר את המקרה, אני כרגע בודק פשוט עם פייפל. כפרה עליך, אבל מה זאת התרומה הגדולה והענקית הזאת, אחי? אחי, זה אני! אמרתי לו לפנות אליי באינסטגרם, הוא פנה אליי. רשם לי, תחזיר לי את 100 דולר. עכשיו הסברתי לו, תסביר לי קצת יותר על המקרה. איך אפשר לטעות בין 10 דולר ל-100 דולר, אחי? הוא לא הבין, זה אני יוגב סלע. אשכרה, אתה זה יוגב סלע, אני בהלם. איזה מטרילן אתה? אתה חולה מפיירוולף, אתה והסרטונים שלך באמא שלי, אחי. אני לא יודע אם הוא מטרה, אני לא יודע איך לקבל את הטרולים שלו לפעמים, אחי, אני אומר לך באמת. איזה מצחיקול אתה. כל תרומה שהיא באמת גדולה, אני לא יודע איך לקחת אותה פשוט. ואם זה קרה בטעות, שבאמת ילד לקח את הוויזה וזה, אז ישר מחזירים, אין? בדיוק, בדיוק. ומה שאמרתי לכם, אני ידעתי שזיגי יחזיר אליי פשוט אחרי שבוע, אבל אין לי זמן לחכות. אין לי זמן לחכות, ואני מאמין בזיגי, והוא מחזיר. תודה רבה לך על התרומה הזאת, יא מטריל. יא מניאק! יא מניאק! הנה, הסתכלו איך עושים טאמנייל, חבר'ה, הסתכלו, לוקחים את זה ככה. יאללה, זיגי, טאמנייל. יש לנו טאמנייל, אתם מבינים? וואלה זיגי, תודה רבה על הטאמנייל, היה ממש מגניב. חברים, זה היה הסרטון היום, ממש כמו שנהניתם, תירשמו לערוץ ועדיין לא שאתם, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי. אחרי תרומה כזאת, אני יכול לפרסם את דפר כל יום.